האיש שחי כל ימיו בחלם, וקם יום אחד והחליט אל ורשה ללכת. הוא הלך והלך והלך לוורשה, ובאמת הוא הגיע לבסוף אל חלם. אמרו נא לי, מי הוא האלם? לא, זה לא אברמה להמלמד. נו, מי הוא זה? האיש הלך לקנות פרה, ואת הפרה החליף בתרנגול לכפרה, ואת התרנגול הוא החליף בביצה, ואת הביצה בנוצה. לא נגזים, הוא חזר לבסוף הביתה עם אפרוח רזה. אמרו לי בבקשה, מי הוא זה? ילד בעיר הזאת, הוא גדל בעיר הזאת, יהודים הכירו נא אותו. ומי הוא האיש שנתן לחלם עיצות נפלאות, כך שהשמש לא יגרור את רגליו בסמטאות, ובמקום שיתבוק בתריסים לסליחות, כך ממש, יעץ להביא את התריסים אל בית השמש. וזה היה מחזה, אוי איזה מחזה, אמרו נא לי, מי הוא זה? נולד בעיר הזאת, הוא גדל בעיר הזאת, יהודים הכירו נא אותו. ומי הוא האיש שיצא מביתו לחפש פרנסה? בכל מקצוע ומקצוע את כוחו הוא ניסה, ומפני שיהודי פשוט הוא ולא בעל כוח, יצא בעזרת המוח תעלות ובורות לפתוח כל בור כזה. אמרו נא לי, מי הוא זה? נולד בעיר הזאת, הוא